ומיכאלי, המחנה הציוני, שלום לך. שלום, צהריים טובים. יניר קוזין, שלום גם שלום לך. נפתח אולי בעוד שני עדכונים מעבר למה שאמרנו בחדשות. כן. עוד שתי עצורות בפרשה הזאת שנקראת פרשת בזק שוחררו למעצר בית. האחת היא רעייתו של שאול אלוביץ', איריס אלוביץ', וסטלה הנדלר, מנכלית השעבר, כן, מנכלית, כן, לומר, כן, של מנכלית בזק. תראי, הסיפור, צריך גם לומר, הם שוחררו בתנאים מגבילים, מעצר בית של 19 יום לסטלה הנדלר, והרחקה מהחברה. אבל השערה היום, במערכת הפוליטית, קשורה לאותה חליפת מסרונים, בין השופטת, שופטת המעצרים, כן, לבין החוקר של הרשות לניירות ערך. בדיוק, מה שהתפרסם אמש בערוץ 10 על ידי דורון הרמן, ללא ספק היכה גלים במערכת הפוליטית, והפעם זה באמת לא קלישאה, כי אני חושב שלא היה אדם אחד, גם מאזרחי ישראל, שראה את הכתבה הזאת ולא חשכו עיניו. יש כאלה שאומרים שהם שום דבר לא חדש, פשוט מה שראינו עכשיו באמת נחשף לציבור. אמר משה נגבי, פרופסור משה נגבי המנוח, שהחיתוי הכי טוב זה אור השמש לשחיתויות, וזה מה שקרה אמש, בעצם אור השמש נחשפה. חלק אומרים, הדברים האלה קורים כל הזמן, ראינו עדות חיה לכך. ראינו את שרת המשפטים שקד, יהיה מעניין לשמוע אם יש לה משהו מעבר לומר, אולי איזושהי בשורה לגבי עתידם של השניים. ותעיינה כאן אצלנו היום לשלום כיתה, לתוכנית עצמה תשודר בשעה 9:30. בערוץ הכנסת, אבל אמרנו, בדקות הקרובות היא מכנסת מסיבת עיתונאים. נכון, היא ממש התמתין לראות באמת את ממצאי הבדיקה של נציבות לשופטים. מעניין אם יש כבר איזשהם תוצאות מהעניין הזה. עכשיו, תראי, צריך לומר, אנחנו מדברים פה עכשיו, ברגע שאנחנו עוברים לזירה הפוליטית, הדברים הם פוליטיים כמובן, וגם היחס לכך הוא פוליטי. יש את הצד שאומר, הנה אמרנו לכם, בעיקר אנשים שמגיעים מהליכוד, אתם רואים, החקירה מזוהמת, יש מישהו שיש לו אינטרס פה לקדם את החקירה בצורה כזאת או אחרת. אני רק נזכיר, אמש אלי כמיר, יועץ התקשורת, מעצרו ערך בחמישה ימים בפרשה הספציפית הזאת, על ידי השופטת והחוקר, כלומר, זה היה ההליך. ומצד שני, יש את האנשים שאומרים, וזה בעיקר מהאופוזיציה, אומרים, תשמעו, היה כאן בעיה, יש בעיה שצריך לתקן אותה, אי אפשר להשליך מן הפרט אל הכלל. כן, אולי נחזור שוב על הדברים של השרה איילת שקד, ואז אני אשמח לשמוע את תגובתך, חברת הכנסת מיכאלי. אז הנה הדברים שהיא אומרת היום לשלום קיטל. צריך לדעת שאם אני אחשוב שהיא צריכה ללכת הביתה, אז יש לי גם סמכות להדיח אותה בוועדה לבחירת שופטים, אבל אני מחכה לתוצאות של הבדיקה. טוב, אז שצריך להגיד, אז אני אגיד ככה, קודם כל, אני אגיד את מה שאמרתי ואני אחזור ואגיד, זה מקרה חמור ביותר, זה מקרה נורא ואיום. עכשיו צריך להגיד שלנציבות יש סמכות מקבילה לסמכות של המבקר, שאם עולה חשש לפלילים, מעבירים את זה ליועץ המשפטי לממשלה. זאת אומרת, זה לא ייגמר בכל מקרה בבדיקה, גם במבנה של הנציבות, והחוק נותן לה את הכלים להעביר אם צריך ליועץ המשפטי לממשלה. זאת אומרת שזה לא ייגמר בהליך משמעתי. לא, אני אומרת שלא בהכרח. זאת אומרת, אני אומרת שהבדיקה היא שלב ראשוני, מקדמי אם תרצי, ושלגמרי יכול להיות לו שלב ב', מבחינת החוק, הוא לא צריך לפני, את יודעת, שהדחות וכולי, יכול להיות שגם יהיה פה ברור יותר מעמיק, יכול להיות שגם צריך להיות פה כזה. הדבר המשמעותי הוא באמת לראות את מכונת התעמולה המדהימה של הימין, לוקחת את הספין הזה ודי, כבר הכל זה רק בשביל להפליל את ראש הממשלה. בהתעלם כמובן לגמרי מהמגוון העצום של חשדות שיש נגד ראש הממשלה ושמעורבים בטיפול בהם הרבה מאוד אנשי חוק וסדר. בואו נזכור שהפרשה הזאת, גם כשהיא הגיעה לשופטת, היא הגיעה כבר אחרי חקירה של המשטרה. לא השופטת התחילה, לא החוקר בזה. זה נכון מה שאת אומרת, אבל הרי התמונה בנויה בסופו של דבר מהרבה מאוד פרטים ומהרבה מאוד צבעים. היא לא צבועה בצבע אחד של שחיתות, אלא יש לה עוד כל מיני מרכיבים. והפיסת מידע הזאת, חליפת המכתען, מסרונים האלה, בין השופטת לבין החוקר, כאילו יש ביניהם איזשהו טיעון מוקדם, מאחורי גבה של המשטרה, ברוך קרא מפרסם את המסרונים שקדמו למה שהתפרסם אתמול, מה שנראה בעין המצלמה, ואת רואה למעשה שיש ביניהם איזשהו תיאום שיכול שאפילו היה לטובתם של החשודים, לא בטוח שזה היה לרעתם. אבל זה נראה אגב. אבל עצם העובדה שפה החוקר והשופטת מבעוד מועד ומעבירים מסר, זה מטיל פגם לפחות שנראה לעין בהליך המשפטי. פתחתי ואמרתי ואני חוזרת ואומרת, נורא והיום, סיפור נורא והיום, מקרה שאסור שיקרה בשום פנים אופן. עד שמלמד על המרובה. זה
זאת, את יודעת, אני לא מאמינה שהאילו היה מרובה, לא היה נחשף מרובה, בכל זאת. זה לא מקרה נפרץ. אני יודעת שיש דבר כזה, האם מדובר בפרקטיקה שנוהגת, האם מדובר רק בשופטת הזאת ובחוקר הספציפי הזה, האם, אנחנו לא יודעים מה המשמעות של זה. ציטטת את מה שפרסם בעוכרה, אני אצטט את עידו באום, הפרשן המשפטי של הארץ דה מרקר, שכתב היום, יש מאמצים אדירים, גם של משפחות הפשע וגם בכלל של נחקרים ושל מואשמים למצוא תינופת על חוקרות וחוקרים, על שופטות ושופטים, פרקליטות ופרקליטים. יש מאמץ אדיר כל הזמן. ועובדה שבדרך כלל לא ברוך השם תפו, אני דופקת על כל עץ כי אני מאמינה במערכת המשפט שלנו, כי אני חושבת שזה נורא חשוב שתהיה לנו מערכת משפט שאנחנו יכולות ויכולים להאמין בה. עובדה שבדרך כלל זה לא קורה. אז מה דעתך על התגובה של... זה לא שלא מחפשים, זה מה שאני אומרת. מי שעומדת בראש המערכת המשפטית, השרה איילת שקד, נשיאת בית המשפט העליון, שגם לה יש, אתה יודע, איזו הסתעפות צדדית עם שופטת בדימוס אחרת, עם השופטת הילה גרסטל. מה את חושבת על התפקוד שלהם בתוך הפרשה הזאת? מה חלקן? לא, תראי, מה זה, א', הנשיאה היא חדשה 10 דקות בתפקיד, את יודעת. אני חושבת שיש פה הליך שהוא צריך להתקיים, כמו שאמרתי. השאלה אם הייתה צריכה מיד לומר את דברה ולהדיח את השופט, אני לא יודעת. אז קודם כל נשיא בית המשפט המחוזי באמת הוציא אותה קודם כל לחופשה, מיד, צריך להגיד את זה. לא כל הדבר צריך, הוא עושה את זה. היא בשנת שבתון עד כמה שאני יודעת, כך שישבה בתיק הזה רק בעניין, כלומר היא באה לבית המשפט רק לעניין המעצרים, משום שכבר התחילה לטפל בתיק הזה שנקרא תיק 4000. זה לא משנה. והוא... טוב שהוא הוציא אותה מיד לחופשה, וטוב שהוא הסיר אותה מיד מכל טיפול בכל תיק שהוא, ושם במקומה שופט אחר. והדבר הזה שהוא נעשה על ידי, אם תרצי, הבוס הישיר שלה. אני בטוחה שזה היה ידוע לנשיאה מה הוא עושה, וטוב שכך. עכשיו צריך להגיד, תראי, אורית, אפשר וצריך לחזור ולהגיד, פרשה חמורה מאוד, אבל זה שפה הייתה תקלה לא אומרת שאין שחיתות לכאורה של, אם לא של ראש הממשלה עצמו, שאנחנו לא יודעות את זה עדיין, אבל בטח ובטח של סביבתו, איפה שאת נוגעת, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, זה הדבר. חסם באמון הציבורי במערכת אכיפת החוק, שזאת ליבת הבעיה כאן. חד משמעית, וזה חמור וגרוע, ולכן הפרשה הזאת כל כך חמורה, גם בגלל הדבר עצמו, וגם בגלל הנזק שזה עושה למערכת המשפט. ואחרי שאמרנו את זה, מה נגיד? אז בגלל שקרתה הטעות הקשה, האיומה, המעשה הנורא הזה, אז אנחנו עכשיו נזרוק לפח את כל מה שעושה המערכת הזאת. אנחנו, אני אומרת אני, כמחוקקת, כנבחרת ציבור, אני אגיד אל תיתנו יותר אמון במערכת המשפט, אני לא אעשה את זה, אני אגיד להפך. עובדה שבדרך כלל מחפשים המון, בדרך כלל לא מוצאים, והפעם נמצא וצריך לטפל בזה בשיא החומרה, אבל להמשיך לתת אמון במערכת, כי היא המערכת היחידה שיש לנו. צריך לדבר גם על עוד משהו, להכניס את זה לתוך הקונטקסט, מוסד הערכות מעצר, לפחות על פי מיטב הבנתנו, הוא מוסד בעייתי בלשון המעטה, בכך שבעצם השופט לא פעם ולא פעמיים משמש כחותמת גומי, כמי שבעצם חותם על הבקשות של החוקרים, אם זה חוקרי המשטרה, במקרה הזה גם חוקרי הרשות לניירות ערך, ובעצם הדיון, או הדיון הצודק של המואשמים במקרה זה, החשודים במקרה זה, לא באמת יוצא אל הפועל, כלומר, מגיע החשוד אל בית המשפט, חושב שיהיה לו איזושהי אופציה להציג את הטיעונים שלו, ולא פעם ולא פעמיים, הדברים כבר נסגרים מאחורה. אגב, זה לא חייב להיות במסרונים, לפעמים זה נראה בחדר הצדדי, בלשכה. אגב, המסרונים האלה נשלחו לפני הפגישה, בלשכתה של השופטת, בין החוקרים של האב לחוקרים של הרשות לניירות הערך, לבין השופטת, כלומר, סביר להניח שהם ביניהם היו מדברים והיו סוגרים את העניין הזה, כלומר, לא צריך נורא להתפלא שיש איזשהו דין ודברים, שיח בין שופטים לחוקרים, הדבר הזה קורה, וכפי שאמרתי קודם, מה שבאמת מפתיע כאן זה הקלות שזה נעשה, אפילו קלות הראש שזה נעשה, כשמדברים באמת בדינם, בגורלם של אנשים במעצרים, אבל הדברים האלה קורים, יקרו גם בהמשך, ועוד דבר אחד, אנחנו נמצאים בתוך הגל הזה עכשיו, זה נראה לנו רע מאוד, וזה אכן רע מאוד, הדברים האלה בדרך כלל עוברים, השאלה היא מה עושים אחרי שהגל הזה עובר, ואיך משפרים את כל מה שנקרא הערכות מעצר. לא, אני חושבת, בהמשך למה שיניר אומר, אני חושבת שעצם זה שיש דיון מקצועי ענייני בין אנשי החקירה לאנשי המשפט, זה בסדר גמור ואף ראוי. אני מעריכה שיש דברים שכדאי לברר אותם, להבין אותם עד הסוף, בשביל להבין באמת, אתה יודע, כמיטב היכולת, האם ראוי להאריך מעצר, בכמה ראוי להאריך מעצר. מה שבאמת
נראה כל כך נורא במסרונים האלה, זה באמת הטון, כמו שאתה אומר. וזה, זו, הרי זאת אי הנוחות הגדולה, זה הקושי הגדול, ובאמת התחושת, כמו שאתה אומר, את הקטם הזה באמון המערכת, כאילו זה בכלל איזה משחק. העניין הזה התברר, זה ברור לגמרי, זה גם ברור שהמערכת לוקחת את זה בשיא הרצינות, והיא חייבת, כי זה השם שלה, וזה האמון בה, וזאת, זה לב העבודה שלה. היא חייבת לברר את זה עד הסוף היטב, אבל את הקלישאה של בואו לא נשפוך את כל המערכת עם הריקבון המסריח הזה, בואו נזהר מלעשות את זה. כן, אגב, בעניינה של הנשיאה חיות והשופטת גרסטל... אז ככה, תראי, אני חושבת ש... זאת אומרת, מה זה אני חושבת? אני יודעת מהפרסומים שהשופטת חיות שמעה את זה מ... זאת אומרת, הנשיאה חיות שמעה את זה מהשופטת גרסטל שנתיים אחרי האירוע עצמו, במין איזה אזכור אגבי על משהו אחר. אני לא חושבת שהיא הייתה צריכה ללכת לדווח שום דבר, כי זה באמת לא היה איזה מין... את יודעת, זה לא שהובה לידיעתה איזה הצעת שחיתות נוראה ואיומה. לגבי השופטת גרסטל, אני לא באמת יכולה להגיד מעצמי מה... מה היא הייתה צריכה לעשות, אני לא מבינה עד הסוף האם זה באמת היה מן הצעה או לא באמת הצעה או מה, אבל אני חושבת שלהשתמש בהזדמנות הזאת כדי לנסות לעשות דלגיטימציה לנשיאה, זה לא ראוי ולא עגול. כן. אלא אני רק רוצה לציין, דיברנו על איזה דברים שאפשר לעשות, לא שמזה יצא משהו חדש, אבל חבר הכנסת סמוטריץ' כבר פנה ליושב ראש ועדת החוקה כדי שיכנס דיון דחוף בנושא הזה, ובעצם הדברים יעלו. והאם אפשר לשנות את זה בחקיקה, אני לא יודע, אבל כן צריך לשים את הדגש באמת על מה שדיברנו בכל מה שקשור להערכות מעצר. מה יהיה נושא הדיון? יביאו את נשיאת בית המשפט העליון כפי שזימנו את המפכ"ל? יש לך סמכות לוועדת חוקה לזמן את הנשיאה? לפי מה שאני רואה כתוב, הנידון או כינוס דחוף של ועדת החוקה, חוק ומשפט, בעקבות פרסום ערוץ 10 בתיק 4000. זה נשלח אמש, אני לא בטוח שיש עדיין תאריך ספציפי לדיון הזה. באמת יהיה מעניין את מי מזמנים לשם. סביר להגיע להניח שיהיה הנציג של נציבות השופטים, אולי גם שרת המשפטים עצמה. צריך באמת להבין איך הם עושים את זה, וגם כאמור, אנחנו מחכים לשמוע את מה שהיא אומרת. יש גם באמת שאלה, כמה שרת, אני חושבת שזה מבחן מאוד משמעותי לשרת המשפטים. תראי, שרת המשפטים בילתה חלק ניכר מהקריירה שלה בלנגח את מערכת המשפט, בלהחליש את מערכת המשפט, ולהכר את כוחה של מערכת המשפט. לא, היא לשיטתה, היא משנה את הספינה הזאת, את נושאת המטוסים הזאת שנקראת מערכת אכיפת החוק, בכיוון אחר. שהוא לא, נגיד, הנתיב שממשלות קודמות צללו. ואני בכל זאת, את מוזמנת לצטט את שרת המשפטים, אני אומרת מה, איך אני רואה שהיא עושה. ואני רואה שהיא בהחלט, כמו שאמרתי, חלקים נכבדים מהקריירה שלה הקדישה לניגוח והחלשה של מערכת המשפט. כאן יש שעת מבחן מאוד משמעותית. האם היא תבחר להמשיך את הקו שמביא להם דיווידנד פוליטי יוצא מן הכלל, הדבר הזה שאומר אלה האליטות השמאלניות האלה, אנחנו היהודיות והיהודים האמיתיים שדואגים לארץ ישראל ולמדינת ישראל, ולכן ולכם התושבות והתושבים בדרום תל אביב, או שהיא תבין שלסכן כאן את מערכת המשפט ואת חוסנה הבסיסי, זה מחיר שגם בסופו של דבר, מדינת ישראל שהימין חושב שהוא רוצה שתהיה לו, תשלם עליו את המחיר. חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה לך.